אני חזרתי בתשובה בגיל 40. עד גיל 40, אם מישהו היה מעיז לבוא ולהגיד לי לשמור או לאכול קשה או דברים מהסוג הזה, אני הייתי רואה את זה בצורה מאוד קשה. ובהחלט, אולי בגלל, דווקא בגלל הסיבה הזאת שבאתי מהעולם הזה, אני יכול להבין את אותם אנשים שלא רוצים שאת הילדים שלהם יחזירו בתשובה. פה אנחנו מוסרים את השיעור כל שבוע עם מורנו, הרב זמיר כהן. השיעורים שרואים אותו עם ציבור כללי, מגוון, זה קורה פה? מגיעים לפה 300 איש, 400, כל שבוע. מגוון מאוד, חלק מהשכונה, חלק מכל הארץ. כמה זמן זה כבר קיים היוזמה הזאת של השיעורים האלה? 10 שנים. 10 שנים, אני רוצה להגיד לך שהרב לא מפספס, אני קרא לי מקרים שפספסתי, הרב לא מפספס אף שיעור. זאת אומרת, הוא מתמיד בצורה בלתי רגילה. הטיסות שלו אפילו לחוץ לארץ, הוא מתכנן אותם לפי השיעורים האלה. אולי הציבור לא יודע, אבל מלבד היותך פעיל מאוד מאוד גדול בכל סוגיית הקירוב, אתה חבר מועצה בעיריית תל אביב. כן, חבר מועצה מטעם ש"ס. מטעם ש"ס, בעיריית תל אביב. אז קודם כל, למה לך פוליטיקה עכשיו? פוליטיקה, האמת היא שבחרתי להיכנס לפוליטיקה לא על דעת עצמי. התייעצתי כמובן עם הרב, עם הרב זמיר כהן, אם זו דרך נכונה ללכת לפוליטיקה, במיוחד שהיום הדברים כמו שהם נשמעים לגבי פוליטיקאים הם לא כל כך נעימים, אבל אין מה לעשות, זו הדרך היחידה. דרך היחידה לשמר דווקא את הדברים שהם חשובים לי באופן אישי ולציבור גדול. כל הדברים שקשורים לדת, לאמונה, לחזק את הנוער, לקדם את הנושאים החשובים בתחום הזה. והדרך היחידה היא רק הדרך הזאת. זאת אומרת, המשאבים והיכולת שלך לעשות דברים למען הציבור בתחום הזה, זה רק דרך פוליטיקה, במיוחד בעיר תל אביב. עיר שהיא מורכבת, ואצלנו למשל בעירייה, רוב החברי מועצה הם לא באים מעולם הדת, מעולם התורה, ואם אנחנו רוצים לשמר את זה, אז זו הדרך היחידה, אחרת לא היה נשאר פה כלום כמעט. אתה בעל תשובה. לא גדלת כנער, כבחור בבית דתי. עם הזמן בחרת לחזור בתשובה, ודווקא מפגש איתך הוא יכול להיות מעניין. כי אתה יכול להבין את הקולות, את החשש אצלם? בהחלט. בהחלט. אני חזרתי בתשובה בגיל 40. עד גיל 40, אם מישהו היה מעיז לבוא ולהגיד לי לשמור או לאכול קשה או דברים מהסוג הזה, אני הייתי רואה את זה בצורה מאוד קשה. ובהחלט, אולי בגלל, דווקא בגלל הסיבה הזאת שבאתי מהעולם הזה, אני יכול להבין את אותם אנשים שלא רוצים שאת הילדים שלהם יחזירו בתשובה. אבל חשוב לי באמת כל פעם להדגיש את הדבר הזה, ש... זה רק מה שמראים בתקשורת כלפי חוץ. ביום יום ממש לא, אין פה לא קבוצות של מחזירים בתשובה, אנשים מתעסקים כל זרם, כל קבוצה, כל מתעסקים בעניינים שלהם, מכבדים אחד את השני, יודעים לחיות ביחד. אבל בהחלט אני יכול להבין את החרדות ואת החששות שיש לאנשים מסוימים, ובגלל זה אני גם את זה יודע להכיל, ובגלל זה אנחנו יכולים גם כן לחיות ביחד. תגיד, אתה יצא לך לחוות מציאות כזאת של שהנראות החרדית היא מאיימת עליך אמירות מסוימות אולי שנשמעו ברחוב? לא רק זה, אני אגיד לך יותר מזה. אני יכול להגיד לך שדווקא מי שהיה בתוך כל הסיפור הזה של ההפגנה שם בכיכר, כשאני מגיע לעירייה, אני פוגש אותו ואנחנו מתחבקים, שהוא הכי, צעק את הכי הרבה דברים קשים שקשה לשמוע, ובסך הכל אנחנו... עובדה, אני רואה אותו, אנחנו מתחבקים, אנחנו מדברים. זה חב"ד, זה ראש יהודי, הם עושים אירועים בהפרדה, הם שמים חנוכיות, 100 חנוכיות ברחבי העיר. תגיד, העיר הזאת ידועה כפלורליסטית, זה הדגל שלה. הפלורליזם, זה גם הדגל של ראש העיר הנוכחי, רון חולדאי. יש כאלה שחווים שהפלורליזם הזה זה רק לצד אחד, אבל כשצריך להכיל דתיים, אז הוא קצת פחות פלורליסטי. השאלה אם זאת אמירה שגם היא כותרת,
ובאמת מדובר בעיר פלורליסטית שיכולה להכיל גם וגם. היא עיר שמכילה גם וגם. אני יכול להגיד לך שאני בתור חבר מועצה, יש דברים שאנחנו מקבלים, ויש דברים שאנחנו לא מקבלים. זאת אומרת, הדבר כמו כל ארגון אחר, כל דרך אחרת, יש דברים שראש העיר מסכים ונותן, ויש דברים שלא. ראש העיר הגיע למנהל את העיר הזאת כפי שהיא, לפי ההתנהלות של האזרחים. זאת, הוא לא עושה את זה לפי איך שהוא רוצה, ובוא נאמר שהוא לא מביא את דעתו האישית לעיר. העיר הזאת פשוט מורכבת מכל מיני סוגי אנשים, מאוכלוסייה מורכבת. והוא צריך לדעת לתמרן, הוא צריך לדעת לא לתת לשום צד יותר מדי וגם לא פחות. אז זה בסדר גמור, ואני חושב שהוא עושה את זה בצורה בסדר. אני כמובן שהייתי מעדיף לראות הרבה יותר השקעה בכל מה שקשור למורשת ולמסורת ולמה שבעצם עצם היותנו פה בארץ ישראל. הרי אנחנו פה לא סתם, אנחנו פה ממשיכים מורשת של עם ישראל במדינת ישראל. אז אני הייתי מצפה אולי קצת יותר, אבל בעיר הזאת אפשר להבין, יש כל מיני דעות וצריך לדעת לחיות עם כולם. תגיד, והאמירה שלא הייתה באיזה מחאה קטנה של כיכר המדינה, אלא אמירה בפריים טיים עם מגישת חדשות, מגישת, לא חדשות, מגישת תוכנית שאולי אתה זוכר או מכיר אותה ברמה אישית, כן, מעולם אחר שלך. אמירה שקוראת לחרדים מוצצי דם, אתה היום מזוהה כאדם חרדי, איך אתה מרגיש מול אמירה כזאת? היה לי מאוד קשה לשמוע את זה. היה לי מאוד קשה, אני יכול להגיד לך גם ש פרסמתי איזשהו פוסט בנושא הזה, ואני אחרי זה מחקתי אותו, כי התגובה שלי הייתה קצת יותר מדי, הייתה קצת יותר קיצונית. אבל אני מכיר את גלית, אני מכיר גם את בעלה לשעבר, את זיו קורן, צלם מאוד ידוע, אנשים מאוד נחמדים. אני חושב שפה היא הושפעה ממה שקורה מהלאום שעושים בתקשורת. אני חושב כל ההנדסת התודעה הזאת שעושים, אני חושב שזה מחלחל וזה משפיע על כולם. אמירה ודאי שלא הייתה צריכה להיאמר. והיא התנצלה, צריך להגיד, בסופו של דבר. היא התנצלה. שזה רק מחדד את מה שאתה אומר. הכותרות הן הרבה יותר קיצוניות, כי בסוף אתה מכיר אותה ברמה האישית, את בן זוגה לשעבר, את אותו חבר מועצה שעכשיו מלבה את האש. כן, בסוף אתה אומר, ברמה האישית, אף אחד לא נבעל מדתיים במרחב הציבורי. כן, בגלל זה חשוב להדגיש את זה כמה פעמים, וכמו שאני עושה את זה עכשיו, שאנשים לא צריכים להתרשם ממה שמוכרת להם התקשורת, זה ממש לא ככה. זה כמו הסיפור שאם כלב ינשך אדם, אז לא יכתבו ולא ידברו על זה, אבל אם אדם ינשך כן. כלב, אז ייצאו הכותרות. אז זאת אומרת, העניין של ההקצנה הזאת היא לא אמיתית. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. אם העיר הזאת באמת הייתה כל כך קיצונית, השיעור הזה לא היה מתנהל עשר שנים. אני אקדים לו. ודאי, זה כל שבוע, והנה הוא קורה, ואנשים מגיעים, ולפעמים החנייה קצת לחוצה, ויש למעלה פקקים, והתושבים כדי כך. יש לתושבים פה סובלנות, אנחנו איתם בשיח, וכל דבר, אם יש איזושהי בעיה, אנחנו פותרים, חיים בהרמוניה. ואתה יודע מה? זה ההוכחה הכי טובה. באמת, ההוכחה הכי טובה. רמת אביב, במקום הכי לא נראה שקשור ליהדות, השיעור הכי גדול במדינה, 10 שנים, בלי הפסקה, כל שבוע. מדהים. וזה באמת מדבר בעד עצמו. אני חושב שזה באמת מוכיח עד כמה מה שמציירים כלפי חוץ הוא לא נכון.